אנחנו פתחנו בדברים ואמרנו שכשאנחנו באים לחג הפסח אנחנו מתרוממים. התרוממות של חג, ובליל הסדר באופן מיוחד אנחנו מתעלים עילויים גדולים מאוד מאוד. והעילוי הזה שאנחנו מתעלים הוא לא נבד אחרי הפסח, הוא נשאר. כי המהלך של כל העולם כולו הוא מהלך של עלייה. מאז תחילת העולם, העולם הולך כל הזמן ועולה. לפעמים רואים את זה בצורה גלויה ולפעמים נסתרת. גם השעבוד של מצרים, שהיה לכאורה, היינו במצב כזה שהיו במצב ירוד, נמוך, רוחנית וגשמית מכל הבחינות, הוא היה תהליך של מירוק, הוא היה תהליך של התקדמות, אבל התקדמות נסתרת, התקדמות כמו של עיבור, כמו שחז"ל אומרים לנו, שגלות מצרים הייתה כור היתוך, זה כתוב בפסוק, ויוצא אתכם מכור הברזל להיות לו לעם נחלה. זאת אומרת, כור ברזל זה כור של היתוך, זה לא מכות, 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 סתם, בלי שום תועלת, אלא כור של היתוך. זאת אומרת, האיסורים האלה שהעם ישראל עבר במצרים, הם היו איסורים שגרמו והפכו את המשפחה, משפחת יעקב, לעם. לעם. זה היה תהליך. או כמו שהמדרש אומר, שבני ישראל במצרים היו כעובר במי אמו, כעובר של בהמה, ככתוב, הוא הניסה אלוהים לקחת לו גוי מקרב גוי. לקחת לו גוי מקרב גוי. זאת אומרת, זה היה עיבור, תקופה של עיבור. תקופה של עיבור, לא רואים שום דבר, אבל משהו מתהווה. מתהווה משהו בפנים. זה נסתר, וכל עוד שאין את הלידה, לא רואים שום דבר. ואחר כך באה הלידה. זאת אומרת, גם תקופות שהם לא רואים את ההתקדמות לכאורה, יש התקדמות. גם תקופות שראים לכאורה נסיגה, לכאורה הליכה אחורנית, כביכול, זה היה שיעבוד מצרים, וזה כל הגלויות שאנחנו עברנו. אלה היו לכאורה נסיגה מהמעלות הגדולות שהיו לנו כשהיינו בארץ ישראל. אז זה היה לכאורה נסיגה, אבל בעצם השגנו מדרגה מסוימת, ואחר כך עכשיו אנחנו עוברים איזה תהליך של חזרה לכור היתוך, על מנת לעבור למדרגה או יותר גדולה. וככה ככה זה הסדר של העולם. העולם נמצא בתהליך של עלייה מתקדמת כל הזמן. מבחינה חיצונית זה אנחנו רואים את התהליכים האלה שהתקדמו את כל הדורות, באיזה בניינים גרו אבותינו, באיזה תנאי חיים הם גרו. אנחנו עומדים במסכת שבת, למדנו איפה היו שירותים בחום, במענים, כל מיני הלכות, הניקיון שלנו אחרת, הכל אחרת, אנחנו ברמה אחרת לגמרי של טהרה, של זיכוך, בכל המובנים הגשמיים. כל המובנים הגשמיים זה גילוי של דברים פנימיים, זה דברים של רוחניות, זה לא חיצוניות סתם. העולם מתקדם ברוחניות, בפנימיות, והחיצוניות היא מגלה את הדברים הללו. לכן כל מצב שאנחנו נמצאים זה מצב של תיקון. אין מצב שלא של תיקון. יש מצב של גלוי, שאנחנו רואים את ההתקדמות, רואים את ההתפתחות, ויש מצבים של כור היתוך, שלא רואים, לא רואים, של עיבור, שלא רואים, לא רואים, אבל זה התקדמות. זה התהליכים, אנחנו כל הזמן נמצאים בתהליכים כאלה. זה המבט הגדול, מבט של תורה, מבט של אמונה, שככה אנחנו צריכים לראות את ההליכים הללו. על אחת כמה וכמה שאנחנו בתקופה שאנחנו נמצאים בה, ברוך השם, בדורות שאנחנו זכינו להיות בהם, דורות של חזרה לארץ ישראל, ושקיבוץ גלויות ויישוב הארץ, זה בוודאי רואים את התהליך המתקדם והולך כל הזמן, ובתוך התהליכים של ההתקדמויות, גם כן אנחנו לפעמים רואים מצבים כאילו שהם מסתירים את ההתקדמויות,
ומבחינות מסוימות ומבחינות רבות, אבל כל פנים אנחנו צריכים, כשאנחנו מסתכלים בממד של אמונה, אנחנו צריכים לדעת שכל קושי, כל עיכוב הוא בעצם תהליך של היתוך, של קור ברזל. לכאורה, לכאורה מבחינה רוחנית זה ירידה, זה לכאורה, כמו שהיה במצרים, זה לכאורה. היו באמת שרי תומה, אבל לכאורה, אבל כמו שהתורה אומרת, והמקובלים אומרים, שזה היה תהליך של התקדמות פנימית רוחנית, אבל נסתרת. אחר כך היא נתגלתה ביציאת מצרים, אבל כל הזמן זה היה תהליך של התקדמות. וכך אנחנו צריכים להסתכל על המציאות שלנו גם כן. אנחנו צריכים, אין מה לדבר שרואים את מה שרואים את ההתקדמויות, אבל גם הצדדים של הסתר, גם הצדדים של הקשיים, אלה תהליכים, תהליכים של היתוך פנימי. אנחנו מתקבצים מכל ארצות, מתקבצים ממקומות שונים, אנשים שונים, דעות שונות, השקפות שונות. כל עוד שלא מתקבצים ביחד, אין חיכוך, אין קשיים. מתי נוצר מתח? כשיש קשיים. אני זוכר בתקופה הראשונה של בניין היישוב, אז התחילו לבנות כאן בתים, כל אחד קיבל מגרש, אז התחילו שאלות. השכנים האלה, אלה גרים נמוך ואלה גרים נמוך, מי צריך לעשות את הקיר, את הקיר שבאמצע, מי צריך ויכוחים, סכסוכים. הסכסוכים היו רק בין שכנים, לא בין אלה שגרו מצד אחד של היישוב לגר שגרו מצד השני. לא היה סכסוכים שכנים, סכסוכי שכנים, שמעתם? שכנים מסתכסכים, אנשים רחוקים לא מסתכסכים. למה? כי אין ביניהם חיכוך, אין ביניהם קרבה. כשיש סכסוך, סימן שיש קרבה. יש מחלוקת, סימן שיש אחד תלוי בשני. חלקים של הציבור מתחילים להיות מתח גדול בין חלקים, מפני שהם תלויים אחד בשני, וכל אחד רוצה שיהיה כמו שהוא חושב שנכון לעשות. זה סימן של התחברות. אז כשאתה רואה מחלוקות, אז יש כאלה שרואים את הבעיה שבדבר, ויש רואים את היופי שבדבר. כצל'ה נפצע במלחמה, והיה צריך לעשות לו השתלת אור. השתילו לו אור. אורות, היה חסר לו, נפטר, פצעים קשים מאוד. וההשתלה, זה עושה כאבים נוראים, איומים ונוראים. והרופא בא לברות אותו, והוא אומר, זה כואב, הוא כואב מאוד מאוד. הוא אומר, מצוין? מה מצוין? הוא אומר, אם לא היה לך כואב, זה סימן שהאור לא נקלט. אם זה כואב, הגוף מתנגד לזה, להקליטה, זה סימן שהאור נקלט. אז מה שאתה תצעק יותר, אני יותר מרוצה. ככה זה, השתלת אור. השתלת איברים של הגוף, אנחנו נקרא בהפטרה בשבת חול המועד, אנחנו נקרא את ההפטרה על עצמות המפוזרות. שהקדוש ברוך הוא מקרב עצם אל עצם, ואחר כך בשר, גידים, ואז זה בא עם צעקות. מתחילים לצעוק, צועקים, זה קשה, החיבור הזה קשה. צועקים, הקדוש ברוך הוא אומר, אור מצוין. יש צעקות, יש מחאות, יש הפגנות, אור מצוין, זה סימן שהאיברים מתחברים אחד לשני, זה סימן כזה. זה ההפטרה שאנחנו נקרא, ובהמשך של ההפטרה שמה, אז באותו הפרק, גם הפרק של עץ אפרים ועץ יהודה, ומחברים בין שניהם ועושים מלך אחד עליהם. זה התהליך שאנחנו נמצאים בו. התהליך, אז אנחנו עוברים כל מיני מתחים וכאבים של התחברויות, אבל זה התחברויות, התחברויות. כמו שהרב ציודה לימד אותנו, הסתכל כל דבר בצד הנכון שלו, לא בצד החיצוני שלו, מה שנראה,
קצרות גדולות, ונראה קרעים, ונראה פערים בין חלקי הציבור וכדומה. כל הגילויים האלה הם גילויים של תהליך, גילויים של תהליך של בירור. אנחנו נמצאים בתהליך של בירור, לברר את הדרך הנכונה, וכל אחד מושך לכיוון שלו, וכל אחד יש לו איזה דדים שלו, אבל הבירור הזה הוא נצרך, כי לולא הבירור לא נגיע לתוצאות הטובות. התוצאות הטובות כמובן תהיינה כפי שאנחנו מבינים, בעזרת השם יתברך, שכולנו בסוף נגיע לקרוא בשם השם הגדול והנורא, ונשמע את הבשורות, שהנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו ים השם הגדול והנורא. זה המצב שאנחנו נמצאים בו. ליל הסדר שאנחנו נשב בו בעזרת השם, כמו שאמרנו, זה לא רק זיכרון לעבר, אלא זה יום של התעלות מאוד מאוד גדולה, ונסתדל בעזרת השם לקלוט את האורות הגדולים שמופיעים בלילה הזה ובימי הפסח הבאים עלינו.